לחברת החשמל, גילוי נאות, גם ידיד אישי של מנחי התוכנית רצון חופשי עם אבי רצון, מר אורן אלמן. בוקר טוב אורן. הכל נכון אבי. הכל נכון, אתה לא מכחיש. לא. איפה אנחנו בנושא, עזוב בינלאומי, בוא, העולם מתמודד, איפה אנחנו בנושא הזה של אחריות כלפי נכים, טיפול בנכים, בתשומת לב, במשאבים? לא נעים לי להגיד, אבל אנחנו במקום לא טוב. אני אתן לך פשוט שני מספרים ואתה תבין, המאזינים יבינו את זה לבד. לפני יומיים, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה סקר, ולפי הסקר הזה 14% מהאוכלוסייה בגיל 20 ומעלה יש להם מוגבלות תפקודית חמורה. כמה? 14%. מ-20 ומעלה, זאת אומרת, זה לא כולל ילדים, כי ילדים... ברור. כולל, הערכה לגבי ילדים זה שיש 320,000 ילדים עם מוגבלות. זאת אומרת שאנחנו מדברים על אחוזים גבוהים מאוד. מוגבלות חמורה זה אומר לא קרחת או אף ארוך, אלא דברים שמפריעים להם לקבל עבודה. כן. עכשיו, לגבי אחוזי ההעסקה, אז מגיל 25 עד 51 זה גילי העבודה העיקריים, כמו שאנחנו יודעים, יש 53% בלבד שמועסקים, זאת אומרת חצי בערך מהאנשים לא מועסקים, באוכלוסייה רק 20% לא מועסקים. עכשיו תיקח את הפרופורציות, תיקחו את הפרופורציות בעצמכם ותבינו. מדינת ישראל, בשירות המדינה, עובדים רק 2.2% עובדים עם מוגבלות. זאת אומרת שיש פה חוסר פרופורציה מטורף. אתה יודע מה, אז רגע, אני אחזור לנושא. כמה בחברת החשמל שאתה סמנכ"ל בחברה? אז לי נורא נוח לענות על השאלה הזאת, כי בחברת חשמל יש 300 עובדים עם מוגבלות מתוך 12,500, שזה לדעתי המעסיק הגדול ביותר במשק. כמה זה באחוזים? באחוזים? לדעתי 4%? כן, משהו כזה, בסביבות 4%. זה מדיניות, אני חייב להגיד, אגב, חברת החשמל יוצאת דופן. יש שני אנשים שמובילים את זה בחברה, זה היושב ראש שלנו יפתח רונטל וסמנכ"ל משאבי אנוש עמית אוברקוביץ'. זאת מדיניות שהיא מוכתבת על ידי הדירקטוריון כלפי מטה, ולכן המספרים הגבוהים האלה. דרך אגב, כל העובדים האלה עובדים בכל מיני עבודות. יש אנשים שעובדים בבתי מלאכה, יש אנשים שעובדים במשרדים, בלשכות משפטיות, בכל מיני מקומות, לא רק עבודות כאילו שוליות, ויש את כל סוגי המוגבלות, מפיגור. דרך אגב, אני אתן לך דוגמה, לפני שנה היה טקס יום הזיכרון, עלה על הבמה אדם עם פיגור בינוני והקריא שיר של יהודה עמיחי. זאת אומרת, החברה הזאת היא חברה שחיה את הנושא הזה. כן. הלוואי וכולם היו... תגיד, מה לדעתך צריך להיות? חקיקה יותר מסיבית, יותר ברורה, עם אמירות יותר... אתה יודע, בינינו, אתה יודע, אחרי הסיפור של אורן חזן עם קרין אלהרר, זה... אז אני לא רוצה לגרור אותך לפינה הזו, אולי אני לא... אבל, שמע, זה היה מחריד. תראה, אני שמעתי, ואני שמעתי אותה גם אומרת די כבר, ושמעתי, הלב נקרא, כי בסופו של דבר... אנחנו מדברים על אנשים מוגבלות בשני מישורים, אבל יש גם את המישור הרגשי, ואצלי המישור הרגשי הוא מאוד חזק, כי יש לי ילדה שהיא הייתה בחינוך המיוחד, והיא עכשיו משתלבת, אז אין ספק שדבר פשוט נורא. אבל המישור השני, שאני מקפיד לנסות לנתק את הרגש ממנו, הוא המישור הכלכלי, ואתה דיברת על זה. התת ההעסקה הזאת, מבקר המדינה לפני שנה פרסם דוח, ודיבר על כך, שהמדינה, המשק, מפסיד כל שנה 5 מיליארד שקלים כתוצאה מכך שאנשים מוגבלות לא עובדים. כלומר... אתה אומר, וואו. עכשיו אני אסביר לך, זה מספרים, אתה יודע, שהם גורמים לך לזעזוע. הם גורמים לזעזוע, והם גורמים לזה שאתה שואל את עצמך, איך יכול להיות עם מספרים כאלה, שאנחנו מדברים על חמישה, כל היום מדברים פה על צמיחה הרי. אז איך יכול להיות שחמישה מיליארד שקלים מוכנים לוותר ולא להסיק אנשים מוגבלות? עכשיו אני אגיד לך עוד דבר אחד, אבי. איש, אדם עם מוגבלות שעובד, תורם פי שתיים ממך וממני. למה? כי הוא מפסיק לקבל קצבה, ומתחיל לשלם ביטוח לאומי, מס הכנסה וביטוח בריאות. זאת אומרת, המדינה, אנחנו, כל אחד מאיתנו מרוויח ממנו פעמיים, כפול. וזה מגדיל את סימני השאלה מסביב לזה שאיך יכול להיות שהמעסיק הכי גדול שהיא המדינה, אני מדבר איתך על עיריות, רשויות מקומיות, חברות ממשלתיות, וכמובן שירות המדינה, מעסיקים מספרים כאלה עלובים של עובדים עם מוגבלות. אז תגיד, איך במדינה כל כך מפותחת, כל כך באמת שיש בה, עוד פעם, חוזרים לטכנולוגיה ולטייסים ולחקלאות ולכימיה ולפיזיקה ולנובלים, איך אין לנו את הגישה האנושית עם התובנות
האינטליגנציות של, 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 של היכולת האנושית כאן, כדי להתמודד. אני לא אומר לפתור, לפתור, אתה יודע, זה חזון אחרי תעמים. אבל להתמודד בצורה יותר מכובדת עם הדברים שאתה מעלה כאן, אורן, זה, זה... שקיע. אני אצלך, א', אני חולה על המדינה הזאת, ושנינו אוהבים מאוד את המדינה הזאת, ולכן קשה קצת, אתה יודע, כאילו כל האווירת, כל הקטע של הקוטראי, אבל אני חושב שיש פה בעיה לקבל את השונה. אני חושב שכשאנשים מוגבלות מגיעים לרעיון עבודה, אז מסתכלים על כיסא הגלגלים שלהם, על המקל שלהם, על המכשירים שיש להם באוזניים, ולא על הבן אדם. קשה מאוד לקבל את המוגבלות, יש אנשים שנרתעים ממנה, אנחנו רואים את זה גם בסקרים שנעשים, שהם עצובים מאוד, ואני חושב שהדרך היחידה להתמודד עם זה, לכן, מכיוון שאנחנו כבר בני 67 פה בישראל, כן. זה רק באמצעות חוק שיחייב, אנחנו הונחה הצעת חוק כזאת שאנחנו היינו מעורבים בה, על ידי יואב קיש, חבר הכנסת יואב קיש, נורי קורן ואיציק שמולי, שיחייב 5% העסקה של עובדים עם מוגבלות בשירות המדינה ובגופים ממשלתיים מ-2017. ברגע שאתה קובע יעד כזה ולא יעד של... שוויון, העדפה מתקנת, כל מיני מכבסות מילים כאלה, ברגע שאתה קובע יעד של 5% שחייבים לעמוד בו, ואם לא, אז יש סנקציה, אז כולם יעשו. אורן, אני כבר מציע אותך כמי שיעמוד בראש כל מיני ועדות לטיפול בנושא החשוב הזה, ערב יום, ביום הנכה הבינלאומי. אורן אלמן, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. אני מודה לכם, תודה רבה. ביי ביי, להתראות. זהו, סיימנו עוד תוכנית של רצון חופשי, עוד שבוע של רצון חופשי. נעיר מכבר כאן, אני רואה אותו מכין את התוכנית הבאה, תוכנית הנוסטלגיה של רדיו ירושלים, מ-10 עד 2, תוכלו להתרגש עם השירים המדהימים בתוכנית הזו. סיימנו כאמור עוד תוכנית.